לעיקרון בר, באמת בקודם כל לבטא את השמחה שלי, שאנחנו יושבים כאן עם קהל כל כך גדול ומכובד, ויש לנו כאן באמת הזדמנות לדבר על ירושלים, ללמוד אותה, וגם באמת לחשוף את התוכנית שיש לנו כאן, שמוקדשת כל כולה לחקר ירושלים. לפני שנתחיל, באמת כשנפתח בהרצאה שלי, שהיא הראשונה כאן הערב, אני רוצה ברשותכם משהו מכיוון קצת שונה. הסופר אהרון אפלפלד, בספרו האוטוביוגרפי עוד היום גדול, מספר חוויית ההתאקלמות שלו בארץ, ואת הקשר כאיש ירושלים, את הקשר מאוד מיוחד שלו, שיש לו אל העיר ירושלים, והבאתי ככה שני קטעים קצרים שמאוד מאוד מצאו חן בעיניי בדברים שלו. והוא אומר כך, גם ירושלים העניקה לכל אחד מאיתנו משהו שונה. לא מעט מחבריי שנולדו בקורתו, מעלים אותה לעתים על ראש ירושם. אני לא נולדתי בה, אך היא העניקה לי יותר ממה שעיר מעניקה בדרך כלל. מה שנחמס ממני באכזריות בילדותי, מצאתי כאן. אילו התגלגלתי לעיר אחרת, אני מסופק אם הייתי כותב, והוא אומר את זה כמובן מנקודת מבטו של סופר. בשנות ה-50 וה-60 היו לגביי שנים מחרידות, שנים מעצבות. העיר והכתיבה התחברו אצלי יחד, והחיבור הזה קיים ועומד עד עצם היום הזה. שוב חוזרים ושואלים אותי, מתי תכתוב על הארץ? השאלה הזו, שנשאלתי כבר לפני 45 שנים, אינה מגבלה. היא כנראה תרדוף אחריי עד סוף ימיי. פעם לא התאפקתי ואמרתי, אני כותב על ירושלים. גם הרי חרפתים הם הרי יהודה. כל הרחובות, בכל בתי הקפה, אפילו העצים והפרחים, כל מה שמופיע בספרי הוא ירושלים. ומאהרון אפלפלד, ברשותכם באמת נעשה ככה קפיצה קלה אל מכון שכטר, אל מה שאנחנו עושים כאן במסלול, במסלול לימודי ירושלים בארץ ישראל שאנחנו מציעים. המסלול למעשה קיים כבר שנים רבות, אבל בשנה האחרונה התקבלה החלטה להעמיק ולהרחיב את הלימוד של נושא ירושלים, שכן אנחנו כאן ואנחנו חושבים שזאת זכותנו וחובתנו להנחיל את הידע הרב שיש על ירושלים הלאה. וכך באמת, באמת בשנה האחרונה הוספנו לתוכנית הלימודים שלנו כמה וכמה קורסים שעוסקים בנושא ירושלים. פרופסור בר כבר הציג את הקורס שלו, שעוסק בגיאוגרפיה ההיסטורית של ירושלים. דוקטור ניצן עמיתי פרייס, שתרצה מיד לאחריי, תלמד קורס על ירושלים בין הסהר והצלב. ניצן היא ארכיאולוגית שעוסקת בארכיאולוגיה מוסלמית. יהיה לנו קורס על פוליטיקה ומרחב בירושלים, על המקומות הקדושים בירושלים, וגם אומנות, אומנות יהודית וישראלית ירושלים והאומנות היהודית והישראלית. כך אנחנו באמת מנסים לתת פנים רבות לירושלים, זוויות שונות, נקודות מבט, מחקריות שונות, ולתת באמת את ה... להעניק כמה שאפשר להראות את היופי המיוחד של העיר הזאת ואת הרב-גוניות שלה. וכאמור, אנחנו מזמינים אתכם בחום להצטרף אלינו. מכאן אני עוברת באמת אל הדברים שמופיעים כאן על גבי המסך. ההרצאה שלי היום תעסוק, כפי שאתם רואים, אז אנחנו חוזרים אחורה, ונדמה לי שככה ערב ראש חודש אב זו הזדמנות מצוינת לדבר על ירושלים משנה מבית שני, ואנחנו חושבים אולי יותר על הקשרים של חורבן, אבל צריך לזכור שלפני החורבן היו כאן תקופות של פאר גדולות מאוד. למעשה ירושלים
בסוף ימי בית שני הגיעה לממדים שהיא חזרה אליהם שוב רק בסוף המאה ה-19. כן, העיר התרחבה בצורה מאוד מאוד משמעותית בימיו של הורדוס, כלפי צפון בעיקר, ובהחלט הגיעה לממדים מרשימים, אנחנו יודעים שהוקמה החומה השלישית, והעיר בהחלט הגיעה לתקופה של שגשוג מאוד מאוד משמעותי. מנסים לפעמים לעשות אומדנים, כמה אנשים חיו אז בירושלים, זו דווקא סוגיה מאוד מסובכת, כי אתם יודעים שיש שיטות שונות ויש תפיסות שונות, אבל בוודאי אנחנו מדברים על כמה עשרות אלפי תושבים, יש אירוע 60 אלף, 80 אלף, אולי קצת יותר, זה ללא ספק, נתקדם הלאה, אחת מן הערים הגדולות והמרשימות, לא יודעת אם הגדולות ביותר, אבל בוודאי מרשימות ביותר ברחבי האימפריה הרומית, ועל כך עדותו של פליניוס הזקן בהיסטוריה נטורליס, אתם רואים משפט שכבר ממש הפך לסיסמה, כן, מוכר מאוד, ירושלים המפורסמת לאין שיעור בין ערי המזרח, כן, בהחלט עיר מרשימה ביותר. אמנם אנחנו כאן רואים כמובן רק את הדגם, אבל אנחנו יודעים מן המקורות ההיסטוריים, שהרי חלקים גדולים ממנה לא נחקרו, אבל אנחנו יודעים שהיו בה מבני ציבור מרשימים ביותר, ארמונות, ארמונו של הורדוס, כנראה ארמונו של קייפה הכהן הגדול, היה הבולטריון, בן המועצה, תיאטרון שטרם נחשף עד היום. בקיצור, זאת הייתה עיר עם כמובן ניחוח רומי מובהק, אבל כמובן עם בליבה גולת הכותרת של מפעלו של הורדוס שמגיע אליה בחזרה לקראת סוף הדברים שלי, וזה בית המקדש. ההרחבה והבניין החדש של מתחם הר הבית ושל בית המקדש על ידי הורדוס. אני רוצה לדבר באמת על אתר מסוים שהוא ככה אמנם רק אתר אחד ובוודאי ממי רבים מאוד שקבורים עדיין מתחת לאדמה, אבל הוא חושף בצורה מאוד מאוד מרשימה את הפאר ואת ההדר של העיר הזאת בסוף ימי הבית, ואני מדברת כאן באופן רחב למעשה על התקופה שבין המאה הראשונה לפני הספירה ועד החורבן כמובן בשנת 70. אנחנו כאן מתבוננים באתר שנקרא היום הרובע הירודיאני, הוא נמצא ברובע היהודי, למעשה מתחת לישיבת הכותל, צריך לרדת במדרגות למטה, והחפירה שלו היא גם סיפור מעניין, מאחר וכמו שאנחנו יודעים, ירושלים היא בנויה שכבות על גבי שכבות, וברוב אזוריה קשה מאוד לחשוף, לרדת למטה ולהגיע לממצאים הארכיאולוגיים של השכבות של ימי בית שני, בערובית, גם תקופות, בוודאי תקופות קדומות יותר. לאחר 1967, ראינו את זה יפה מאוד בשקופית שדורון הראה קודם, את ההריסות. למעשה, המצב היחסית הרוס שהיה ברובע היהודי, אפשר, במסגרת תוכניות השיקום והפיתוח של הרובע היהודי, אפשר גם חפירה. כן, שהרי במקום מיושב בצורה מלאה אתה לא יכול לבוא ולהתחיל לחפור, אבל דווקא ההרס הוא שאפשר את המחקר ואת החפירה, ונחמן אביגד חפר באזור שנקרא העיר העליונה, שנמצא ממערב להר הבית, הגבעה שבעצם צופה על פני הר הבית, הוא חפר שם, אתם רואים, במשך שנים ארוכות, 10 עונות חפירה, ובאמת חשף שם שכבות ארכיאולוגיות אחת על גבי השנייה, הגיע גם לימי בית ראשון. אבל באמת אפשר לומר שהממצאים כנראה המרשימים ביותר, ואולי גם החשובים ביותר, מצויים בתקופה הזאת שאנחנו דנים בה כעת, בתקופה שבין המאה הראשונה לפני הספירה והמאה הראשונה לספירה, עד החורבן שמתגלה בצורה מאוד מאוד מוחשית בממצאים. עם שרידים של שריפה ופיח וסימנים מובהקים של השריפה שכיבתה את העיר. מה שאנחנו רואים כאן זה כמובן רק תמונה חלקית מתוך האתר שהיום הפך להיות אתר מאוד תיירותי ומאוד נגיש, ובאמת גם ממחיש בצורה מאוד יפה ממש את חיי היומיום, מה שאנחנו לפעמים קשה לראות, ולא רק מהטעם שבדרך כלל בתי מגורים למבנים מאוד דלים, וקשה באמת לראות אותה בצורה מאוד מוחשית. אנחנו יותר רגילים לראות את המבנים המפוארים, את המקדשים, את בתי הכנסת, את הכנסיות. אלה המבנים שגם יש להם נוכחות חומרית יותר משמעותית, אבל כך באמת אנחנו מגיעים, מוצאים כאן תופעה מעניינת,
שבה למעשה אביגיל חפרה את שכונת הווילות של ירושלים באותה תקופה, כן? את השכונה של מבני הפאר שהאריסטוקרטיה הירושלמית התגוררה בה, ומשום כך אנחנו מוצאים כאן מבנים באמת בעלי יופי ופאר יוצאי דופן. נתבונן רק רגע בשקופים שעצבתי כאן בצד זמן למעלה, זהו השחזור. למעשה, אחד הבתים שנחשפו באתר הזה, והוא כונה על ידי הארכיאולוגים, בית המידות. מצד פשוטה, כמו שרואים, יד השטח, שלא 600 מטר רבוע, אולי אפילו למעלה מכך, והוא בנוי ומוצא באמת על פי המתכונת של וילה רומית. אתם יכולים לראות חצר מרכזית, אפשר לראות אותה בעיקר בשקופית העליונה, חצר מרכזית בסביבה למעשה בנויים כל חדרי המגורים של הבית. אבל הבית הזה לא היה במקומה אחת, כן, שלא לא תתבלבלו לרגע. אנחנו מדברים כאן על מבנה פאר שהיו בו בוודאי שלושה מפלסים. אנחנו מדברים על מקום מתחיל. מפלס תחתון, שהבאתי כאן דוגמה אחת ממנו, ששימש בעיקר עבור מתקני רחצה, וביניהם גם מקוואות טהרה, כפי שאתם יכולים לראות, וכאן ברורה ומעניינת זהותם של האנשים שהתגוררו בבתים הללו, והמפלס העליון עם חדרי המגורים שעוד מעט נראה, ובכמה מקומות גם נמצאו מדרגות שעולות מקומת הכניסה, מקומת המגורים, ואנחנו מהם למדים שהייתה גם קומת הספר. כלומר, אנחנו מדברים על בתים מאוד מאוד גדולים ומפוארים, שאותרו גם על פי בפאריו, והתאמה די ברורה עם שיטות האיתור של מבני מגורים וגם מבנים אחרים בעולם הרומי. ולמה אני מתכוונת? מדוגמה יותר פשוטה, אלה שליחי הפסיפס, כן? רבים מאוד מהחדרים מאותרים בשליחי פסיפס. אזורי הרחצה מטבעם שהיו מרוצפים בשליחי פסיפס, מאחר ויש לזה גם עניין טכני, כן? של למנוע התמודדות יותר טובה עם המים, הרטיבות, למנוע החלקה, אבל לעתים זה פסיפס לבן. כאן אנחנו מוצאים בהרבה מאוד מקומות פסיפס צבעוני. אמנם שוב, זו דוגמה יותר יחסית פשוטה, אנחנו רואים כאן רוזטה עם שני גוונים, אדום ושחור. הרוזטה הזאת דרך אגב מלווה את האומנות היהודית של יוסף ימי בית שני לאורך כל הדרך. לפעמים היא פשוטה כמו כאן, לפעמים היא יותר מפוארת, לפעמים היא השליחי צפה, לפעמים היא מגולפת על ארונות כמורה, סרקופגים, על בעיקר מוסכמאות, אבל היא מוטיב שאפשר לומר, הוא כמעט עובר בסימן ניכר של היצירה היהודית בתקופה הזאת. כמובן שהוא לא רק יהודי, אבל בהקשר היהודי יש שימוש מאוד מאוד נרחב דווקא ברוזטות האלה. אין לי תשובה להגיד לכם למה. אין מה, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים על איזה סימבוליקה מיוחדת או איזה משמעות מאוד עמוקה. צריך לתת את המענה יותר בכיוון הדקורטיבי, שכנראה זה איזשהו מוטיב שהיה אופנתי בתקופה הזאת, היה רווח מאיזושהי סיבה, אבל הוא בהחלט מאוד מאוד פופולרי. וכמובן מיד אפשר לראות את האמבט, כי השחזור של האמבט, אבל בהחלט אנחנו רואים מוצאים כמה וכמה מתקנים כאלה בתוך הבית. אז הנה אחת יותר יפה, דיברנו על הרוזטה, אז הנה אחת שאומנם החלק המרכזי של ההרוס, אבל אנחנו בהחלט רואים כאן כבר פיתוח של הנושא, פיתוח משמעותי, גם מגוון יותר גדול של צבעים, של דגמים, העלים עצמם מעוצבים בצורה יותר מפותחת, כן, יש לנו חילופי צבעים, ויש לנו גם את המסגרות החיצוניות שמקיפות את החלק המרכזי של השטיח. ועוד מעט אנחנו נראה שהאומנים היהודים, ככל הנראה היהודים, שיצרו את שליחי הפסיפס האלה, הכירו היטב את אומנות הפסיפס הרומית. כן? הם לא ישבו והמציאו כאן דברים יש מאין, הם בהחלט הסתמכו על דברים מוכרים בכל המרחב הרומי שמסביב. עוד נקודה מעניינת, כן? הדגשתי כאן, אם אתם רואים את הבקבוקון, כן?
למעשה הדבר הזה הוא בקבוקון קטן, הוא תיאור בעצם של חפץ ממשי שהיה בשימוש בתקופה הזו. כנראה בקבוק חרס קטן ששימש אולי לתמרוקים, אולי למשהו מהסוג הזה. למה אני מציינת אותו? כי זו דוגמה מעניינת לראות עד כמה חפץ קטן לפעמים יכול לתת, יכול להביא לתובנות מוזרות משמעותיות. הבקבוקונים האלה מוכרים מהממצא הארכיאולוגי, ואנחנו יודעים שהם היו, בעצם יצאו מכלל שימוש בתחילת המאה הראשונה לספירה. כלומר, אם אנחנו לומד, שטיח שפה כשרוצים אותו, קשה מאוד בתאריך, כן? יש כל מיני, אפשר להסיק על התיארוך שלו מכל מיני אינדיקציות, סטרטיגרפיות, מטבעות או כולי, כן? לא ניכנס לכאן לכל עובי הקורה, אבל קשה לדעת, אין לי פשוט כתובת מתארכת, אבל זה דבר עוד יותר נדיר. כאן הבקבוקון הזה הוא משמש בעצם אין כתובת מתארכת, מכיוון שאנחנו יודעים מתי הוא יצא מכלל שימוש לפחות בקבוקה החומרי, ועל כן סביר להניח שהספס הזה נוצר לפני ראשית המאה הראשונה לספירה, כלומר שאנחנו במאה הראשונה לפני הספירה. כמה, מתי, בדיוק, זה כבר כמובן סוגיה קצת יותר מורכבת, אבל שוב צריך לראות עד כמה הפרטים הקטנים שלפעמים נראים סתם דקורטיביים, כן? זה לא, זה משמעות מאוד עמוקה, לפעמים הם יכולים להיות רבי משמעות. והנה שטיח שפה זמסה. בהקשרים יהודיים, כולל אצל הורוס, באמנות הפרטיים שלו, במקומות הכי אינטימיים,
למעט בתיאטרון בהירוביות שהוא היוצא מן הכלל, אבל גם הוא בא, ושוב אני מדגישה, בנצדה ובכל מיני מקומות שלכאורה לא היו כך חשופים לקהל הרחב, לא היה לו יותר מדי מה לדאוג, גם שם הוא מקפיד בצורה מאוד ברורה על העניין הזה. את אותו מאנטר אנחנו מוצאים שוב, מה שאתם מוצאים לצלכם לראות, בפריץ, בעצם אחד מהריצים של חדר, כן, מתרקלים מפואר שכזה, כמובן שזה לא רק בכל בית מגורים רגיל, אלא רק אצל הביון או הביון העליון, אבל זה בהחלט היה רהיט מוכר. שולחן מאבן, כן, פלטת אבן, שלמעשה עומדת על גבי עמוד, שאם אתם מסוגלים לראות, אמנם רק החלק העליון שלו, הוא מעוצב כמו עמוד שמשמש באדריכלות, אמנם קטן יותר כמובן, בפרופורציות מוקצנות, אבל זה בעצם אותו עיצוב. העמוד הזה יושב ככה בתוך, על גבי פלטה של אבן, והאבן הזאת מאותרת בשוליים שלה, בדרך כלל רק משלושה, שלוש פאות ולא ארבע, כי הפאה הרביעית צמודה אל הקיר. אבל יש לנו תבליט מאוד עתיק, לגבי הפאות, ואנחנו רואים שוב את אותו מאנטר וכל מיני איתורים אחרים, וכאמור, לא נראה כאן כמעט אף פעם דמויות. שבע נוסף של אותו סוג של ארון, של שולחן, רק שבר, כן, אבל זה גם מזוהה עם אותו שולחן האלה שראינו קודם, מציג מוטיב שמורכב למעשה משני אלמנטים, אלמנט אחד אלה קרני השפע, אפשר לראות אותם כאן, זו קרני שפע, אתם רואים שיוצא מתוכם ככה פירות או איזשהו אלמנט שמבטא את השפע, וביניהם רימון. המוטיב הזה גם הוא כנראה כבר קדום יותר, יש כאן שוב איזשהו מסורת לשפע ולפוריות האדמה, כן, עם איזה אזכור. רק מעניין לראות שבאמת איך הדבר הזה מתגלגל ממטבע החשמונאי, מגיע עד לשולחן אבן שמוצב ברובע הרדיאן בירושלים. ואני לא סתם אומרת את זה כי מה שנמצא
שלנו, כן? בעל מלאכה, אחד יודע... Thank you.
האחרונה עוד הם עטיפים כך, והנה פרק תעלומה גדולה, מה ראה הורדוס לנכון להציב את הרסל הזה, אבל מעניין הוא, אנחנו לא יודעים כמה זמן הוא ניצב שם, אבל מעניין הוא שהם היו מספיק יראים מפניו וחיכו רק ממש לסוף ימיו כדי להוריד אותו ולנתץ את זה. זאת אומרת, וגם כך, דרך אגב, הוא עוד היה מספיק בכושר בשביל להוציא אותם להורד, כן? אז יש כאן איזו תופעה מעניינת שעדיין המתח הזה, כן, המתח המאוד מאוד ברור הזה, של אומנות דמות, של פסל פיגורטיבי, דווקא מעל שערי המקדש, המקום המקודש ביותר, ומצד שני, התגובה הזאת שלא מאחרת לבוא, שהרס הדימוי הזה. כך שהאומנות היהודית היא ממש משפט מסכם, בימי בית שני, מצד אחד מציגה לנו תמונה של מאורות, כן, מאורות בעין, כן, ציפור שמאורה היטב, אומנים שמאורים היטב, באומנות, בסגנון ובכל מה שמאפיין את האומנות הסובבת, האומנות הרומית, אם זה הטכניקות של שליחי כספם וציורי קיר, ואם זה הדגמים הרווחים באותן יצירות שמופיעות בכל רחבי האימפריה. יחד עם זאת, יש כאן הצבת קו אדום מאוד מאוד חריף ומאוד מאוד חמור בכל מה שמגיע לאומנות תמות. תודה.